שלום לכם, ההפטרה של פרשת בישב בספר עמוס, פרק ב', עם קצת גלישה קדימה. ההקשר הוא די פשוט, הפתיחה אומרת, כה אמר אדוני שלושה פשעי ישראל וארבעה לא אשיבנו, על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים, והקישור מאוד פשוט, רבים חוזרים עליו שוב ושוב, יש פה תיאור של מכירת צדיק, וזה מתחבר לפרשה, פרשת בישב, שבה מתוארת מכירתו של יוסף, יוסף הצדיק. הראה לי ידידי אביעד עברון פסקה מדהימה בספר צבאות השבטים, ספר מימי בית שני, מה שקרוי ספרים חיצוניים. פעם היו אנשים בעם ישראל שממש קראו בספרים האלה ולמדו בהם. ובספר צבאות השבטים, בצבאת זבולון, אולי זה הפעם הראשונה שהקישור הזה מופיע, מספר זבולון כך. ובכסף שכרו, שכרו של יוסף, לא היה לי חלק בניי. אומר כי עם שמעון ודן וגד ובניהם, ושימו לב למשפט הבא, ויקחו את מחירו ויקנו נעליים או נעלים להם ולנשיהם ולבניהם וכו' וכו'. הקישור הזה מדהים, כי זאת הפעם הראשונה בעצם, עוד לפני המדרש, חזל באים אחר כך, בעלי הפטרה באים אחר כך, זו הפעם הראשונה שמקשרים את מחירת יוסף ממש לפסוק הזה, למחירת צדיק בכסף ובעבור נעליים. בהמשך ננסה להציע הצעה נוספת כדי להבין את הקשר בין ההפטרה לפרשה, אבל לפני זה אנחנו צריכים איזושהי הקדמה לספר מיהו עמוס ובכלל לדבר על תופעת הנבואה. עמוס הוא הנביא הראשון במסורת נביאי הנאום. קודם לישעיה, אנחנו באופן טבעי קוראים לפי סדר הספרים, אבל האמת היא שעמוס הוא הראשון, הושע הוא השני, ואחר כך מיכה וישעיה. מכאן צריך לשאול שאלה מאוד משמעותית, מה פתאום עברנו מנביאי מעשה, כמו אליהו, כמו אלישע, שבעיקר פועלים, אומרים משפטים קצרים, מתנהלים בעיקר מול המלכות ומול העם רק בהקשר של עבודה זרה, לתופעה חדשה דרמטית של נביאי נאום, נביאים שנואמים. כדי לסבר את האוזן, אומר לכם שנסו לדמיין שאתם במאים בשני סרטים, זה אחד יקרא סיפור אליהו והשני יקרא נאומי עמוס. אתם צריכים שחקנים אחרים. אצל אליהו אתם צריכים קריזמה פיזית, מראה, מבט, דיבור קצר אבל מלא עוצמה. ואם אתם מלהקים שחקן לשחק את עמוס, אתם צריכים מישהו שיודע לשאת נאום ומראה פנה והמימיקה וצורת חיתוך הדיבור מקבלים משמעות כל כך דרמטית בתפקיד, כי הוא צריך לדבר נאום די ארוך. והשאלה הזו, מה קרה? מה קרה שם? בין אליהו ואלישע, משהו כמו 830 לפני הספירה, לבין עמוס, משהו כמו 780 לפני הספירה, או 770 לפני הספירה, מה קרה שעברנו מנביאי מעשה לנביאי נאום? אפשר להציע פתרון שהוא פתרון, הייתי אומר, קוסמטי, ספרותי, כלומר שום דבר לא השתנה, אלא מה שהשתנה זה הקובץ, זה הז'אנר, כלומר, בסיפורי אליהו יש לי ז'אנר של סיפורים, אז ממילא הנאומים יהיו קצרים, והסיפורים יהיו ארוכים. לעומת זאת, כשאני משנה את הז'אנר לז'אנר הנאומים, הנאומים תופסים מקום, ואילו המעשיות תופסות מקום פחות יותר. הדבר הזה יכול למשל להסביר את ירמיהו, יש לי את ספר ירמיהו, אבל ירמיהו מופיע ממש בדברי הימים בעיקר, בכמה הערות קצרות, כי זה תלוי בז'אנר, או ישעיהו זו דוגמה מצוינת, בספר מלכים יהיו יותר סיפורים על ישעיהו, ובספר ישעיהו עצמו יופיע הרבה יותר נאומים, כביכול סיפורי למשל מנחם בגין, ביוגרפיה, אל מול קובץ הנבואות של קובץ ההרצאות או הנאומים של מנחם בגין, זה אותו זה אותו סיפור, כאן הז'אנר מחפש סיפורים ומעשים, כאן הז'אנר עסוק בנאומים. פתרון הזה הוא פתרון יפה, אבל עוד רגע תראו שהוא לא פותר את כל הבעיות, ויש פתרון בעיניי משמעותי יותר, הוא הפתרון של קויפמן, יחזקאל קויפמן, חוקר מקרא חשוב, ירושלים, שנות ה-50, הוא כותב סדרה חשובה שנקראת תולדות האמונה הישראלית, ושם הוא מציע פרשנות חדשה, שאני אתן לה איזה עידון או איזשהו ניסוח משלי, אבל הוא כבר אומר את הדברים. ומה שאומר יחזקאל קויפמן זה שהמציאות משתנה. המאה השמינית לפני הספירה היא מאה שמשנה את פני העולם כולו ואת פני ממלכת ישראל וגם את יהודה בצורה דרמטית. העושר הופך להיות משהו נגיש יותר. אם בימי דוד כמשל, יש שכבה דקה מאוד של המלך ושריו,
ובכל איזה אזור יש איזה נבל הכרמלי אחד, שהוא עשיר בצורה יוצאת דופן, וכל השאר פלחים, עובדי אדמה, עיקרים, רועי צאן, ששורדים את היום יום. וממילא העושר לא נפוץ ברמה הרחבה החברתית. לכן הנביאים בעיקר מדברים אל המלך, אל השרים. ואם הם מדברים אל העם, זה בדרך כלל יהיה בהקשרים של עבודת אלילים, כמו אליהו בהר הכרמל, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסיפים. או אלישע שעונה לבעיות של יריחו עם המים וכדומה. אבל במאה השמינית, בעקבות העובדה שיש אימפריה עולמית, אשור, יש מלחמות גדולות, אבל פתאום נוצר גם כפר גלובלי, שהוא בעצם סחורות עוברות ממקום למקום, פתאום העושר נהיה יותר ויותר נפוץ. אנחנו מזהים שכבה על שכבה, עשירון על עשירון של עושר הולך וגדל, שבין המלך לבין העניים והאביונים יש עשירים, ועשירים יותר, ועשירים מאוד, ועמידים. הדבר הזה בולט בהמון מישורים, כמו למשל הבולות, אותן תעודות, אותם סימני חרס, חימר, שמוכיחות שיש יותר ויותר כתיבה מהמאה השמינית, וגם בישעיהו פתאום מדברים על כתיבה, וכן על זה הדרך אצל האחרים. אנחנו רואים, אנחנו שומעים בדברי עמוס והושע, וגם מיכה וגם ישעיהו, פנייה אל הציבור. מה שהשתנה זה שלציבור יש כוח, וממילא זאת תורת הנבואה בישראל, אם יש לציבור כוח, יש לציבור אחריות. הציבור עושק, וכשאני קורא למשל פרקים בספר עמוס, שמתארים שכבות של אנשים שעסוקים בעשירות ונהנתנות, זאת תופעה של המאה השמינית, תמיד היו אנשים נהנתנים, אבל הם היו מעט שבמועט, וכאן אני מזהה תופעות רחבות, למשל בפרק ד', שימעו דבר הדבר הזה, פרות הבשן אשר בהר שומרון, העושקות דלים, הרוצצות אביונים, האומרות לאדונים, אביה ונשתה, זה תמונה של עושר בלתי נתפס, או אם אני קורא בהמשך הדברים, אני מזהה בעצם מציאות שבה אנשים שוכבים על מיטות שן, שרוכים על הרסותם, אוכלים קרים מצהון ועגלים מתוך מרפק, זה לא המלכים דווקא, זה לא בית המלוכה. הפורטים על פי נבל יש להם זמן למנגינה, חשבו על כלי שיר, השוטים במזרקי יין בראשית שמנים ימשכו. הם לא סתם מושכים את עצמם, אלא מושכים את עצמם בראשית שמנים. בשמן הכי טוב, אותו הם מרשים לעצמם, חברה הזו למשוך, והם במקביל רוצצים את הדלים, כפי שנראה כבר היום, והם בעצם חיים חיי נהנתנות. ולכן בעמוס המילה ארמון חוזרת הרבה פעמים כמילת גנאי. המילה ארמון מופיעה ב... עונשים, והמילה ארמון מופיעה בתיאורים של חטאים, כי אנשי הארמונות, אנשי הבתים הגדולים, חוגגים את החיים ופוגעים בעניים. ממילא, לפי מה שאומר חזקאל קויפמן, ואני שם את הדגש יותר על המסחר, קצת שם את הדגש יותר על המלחמה, הרי שמה שהשתנה זה משהו משמעותי, זה לא הסוג הספרותי, פה מספרים לי על סיפורים, ופה מספרים לי על נאומים, אלא באמת משהו משתנה. באמת פתאום יש ציבור צריך לדבר אליה, ולכן צריך לחזור לנבואה פעמים רבות, לכן הלוך וקראת בחוצות ירושלים, הנביא לפעמים לא יכול לומר את הנבואה פעם אחת, הוא צריך לומר אותה פעם אחר פעם, כי יש ציבור, זה לא אירוע במצפה איזה פעם אחת כמו שמואל, זה לא מפגש עם המלך שמספיק לומר פעם אחת, צריך לדבר אל הציבור, צריך לדבר בחצר בית המקדש, צריך לדבר בחצר העיר, צריך לדבר בשוק, ושוב ושוב ושוב. יש פה אמירה בעיניי רוחנית מאוד גדולה, שכשהמציאות משתנה, אלוקים מדבר אל העולם כפי העולם. אם הציבור צובר כוח, הציבור הופך להיות נמען לנבואות. נבואות ביקורת הרבה פעמים, כי העם חוטא. גם המלכים, ולכן יש גם דיבור על המלכים עצמם, אבל הציבור נושא באחריות, בעצם הציבורים, העשירונים הגבוהים נושאים באחריות לכל העוולות המוסריות שעמוס עומד לדבר, וממילא משהו דרמטי משתנה, לכן צריך לדבר בנאומים, לכן צריך לדבר פעמים רבות ולחזור על אותו דבר פעם אחר פעם. עמוס הוא בעצם הנביא הראשון שמדבר בנאומים, הוא פונה אל הציבור, הוא מדבר על עבירות מוסריות חריפות, הוא מדבר מעט על פולחן ובעיקר על העושר שמביא איתו עושק, וזה אחד הדברים שבולטים בעמוס. עמוס הוא הנביא שמעמיד את המוסר כדבר מאוד מרכזי בעולם הרוחני. ועכשיו אפשר לקרוא את הנבואה שהיא ההפטרה. וההפטרה שלנו בנויה על מספרי 7. עמוס מאוד אוהב את המספר 7, הוא בונה את נבואותיו לפי הפרדיגמה הזו. האמת היא, זה מתחיל
בפרק א', שאותו לא קוראים בהפטרה. שבעה עמים שיש כלפיהם ביקורת, עמון, מואב, אדום, גם יהודה, וממלכת ישראל היא השמינית. נדבר על הרעיון הזה שיש שבעה, ולפעמים יש גם שמיני שפורץ את העניין. והנה הוא מתחיל, כה אמר אדוני, על שלושה פשעי ישראל והארבעה לא השיבנו. הוא מתחיל למנות שבעה עניינים. זה לא אומר שכל משפט הוא עבירה אחרת, אבל זה אומר שהוא ניסח את זה כשבעה הגדים. על מכרם בכסף צדיק, ואביון בעבור נעליים. פירוש מקובל שנעליים זה דבר זול, זה דבר שנצרך, ולכן הם מוכרים את האביון בעבור נעליים. יש גם פירושים אחרים, אבל הפירוש הזה יספיק לנו כאן. אולי צריך להעיר הערה פרשנית על המילה צדיק. פרשני עמוס מדברים על זה שהמילה צדיק אין פירושה פה צדיק, כמו שבעלי ההפטרה קראו יוסף הצדיק, אלא הכוונה המצודק בדין, זה שבעצם צודק במשפט. בעצם יש פה תיאור שלוקחים אדם שצודק בדין ומוכרים אותו לעבדות. יש פה איזה תיאור של מכירה לעבדות. הביטוי הזה ממש מופיע בספר עמוס עוד פעם אחת, מופיע בפרק ה', בפסוק י"ב. אומר לנו הכתוב כאן, כן, הוא אומר, כשהוא מתאר בעצם את החטא, הוא אומר, כי ידעתי רבים פשעיכם ועצומים חטאותיכם, צוררי צדיק לוקחי כופר ואביונים בשער איתו. צדיק, אביונים, שער איתו, המושגים הם קרובים. ומדובר פה בעצם במצב שבו מתאים את המשפט ולוקחים אדם שהוא מצודק בדין, זכויותיו שלו, אבל מוכרים אותו לעבדות. השואפים, כלומר רומסים, דורכים על אפר ארץ בראש דרך. ודרך ענבים יתו, ענבים פה זה עניים כמו בתהילים, הם מתים את העניים מן הדרך, גורמים להם לעשות מעשים שלא יעשו משום מצוקתם, משום שהם עומדים להימחר לעבדות. שימו לב, אלישע דיבר, יש סיפור על נושך שרוצה לקחת את שני בניה של האלמנה לעבדות, אבל כאן זו תופעה חברתית. פה לא מדברים על מישהו, על סיפור מסוים, פה מדברים על חברה שככה פורצת אל העושר שלה, היא עושה עוולות, ואיש ואביו ילכו אל הנערה. יש פרשנים שמציעים זנות פולחנית מקובלת מאוד בכנען, יש פה איזו פעולה מקדשית אסורה של הליכה לזנות. פאול שמסביר בסדרת מקרא לישראל המצוינת, אומר לא, הכוונה פה בעצם שהם הולכים אל הנערה, יש חוסר בושה, יש בושה טבעית בין אב לבנו ויחסי אישות, להם אין בושה. וייס, שהוא אולי גדול חוקרי עמוס וכתב שני כרכים עבי קרס, מציע שהמילה נערה פה זה נערות, לא הכוונה נערה ספציפית, אלא הם עסוקים כל היום בהנאות מיניות. הם עשירים, הם אנשים שעסוקים בהנאות הגוף כל הזמן, ועל בגדים חבולים יתו, על כל מזבח זה הצלע השישית, ויין אנושים ישתו בית אלוהים זה הצלע השביעית. שבע עבירות. הם לוקחים בגדים חבולים, בגדים שבעצם ניתנו כמשכון, והם באים איתם אל בית המקדש, שמים אותם על השולחן ויושבים, לא יושבים על השיש הקשה, אלא שמים את הבגד של אותו אני ומתיישבים עליו, לוקחים את היין, יין אנושים, יין כנסות, ובעצם שותים את היין בזבח בבית המקדש. החברה פה היא חברה שיש בה עיוות דתי. יש פה חברה שיש בה חטאים מוסריים עמוקים, ומצד שני הם חושבים שהם באים אל הקודש, אבל הם עושים את זה תוך כדי עבירות רבות. בפעמים שאני מלמד עמוס, אומרים לי, זה כבר כתוב בישעיהו פרק א'. צריך להפוך את התמונה. עמוס קודם לישעיהו, ישעיהו מדבר כמו עמוס, משום שהוא מדבר גם על מציאות חברתית של עושר, כפי שאמרנו, המהפכה הכלכלית של המאה השמינית. כאן עובר הנביא להתחיל לדבר על חסדי השם בעבר. מה, ההווה נורא. מחזיר אותנו אל העבר, ושוב הוא מדבר בשביעייה. הוא אומר כך, ואנוכי, לעומתכם ואנוכי, הוא מספר פה על שבעה חסדים, או שבעה הגדים, לא תמיד זה חסד אחר, שבעה חסדים, הגדים על חסד שהשם עושה. השמדתי את האמורים מפניכם, אמורי זה שם קוד לכל יושבי כנען, אשר כגובה ארזים גובהו וחסנו קלונים, ורומז פה אולי לבני הענקים ולאמירה שהניצחון לא היה קל ולא הייתם יכולים לעשות את זה בלעדיי, אבל אני סייעתי לכם. ואשמיד פריו ממעל ושורשיו מתחת, המטאפורה של העץ חוברת אל הצלע השנייה, ואני שמעתי אותם השמדה מלאה, אין את השורשים ואין את הפירות שממעל. והצלע השלישית, ואנוכי העליתי אתכם ארץ מצרים.
והצלע הרביעית ועולה והולך אתכם במדבר 40 שנה, והצלע החמישית לרשת את ארץ האמורי. הוא מספר פה את ההיסטוריה, את הסיפור ההיסטורי של עם ישראל מזווית אלוהית. אני עשיתי למענכם כל הדברים הגדולים האלה. והקים מבניכם לנביאים, כלומר אני מלווה אתכם בתוך התהליך, אני מיניתי נביאים שילוו אתכם. והוא מבחוריכם לנזירים, מיניתי אנשים שיהיו נזירים לצדכם. עמוס הוא הנביא היחיד שמדבר על נזירות כתפקיד אלוהי, שאלוהים כביכול ממנה נזירים, שיש נזירים שיש להם תפקיד ללוות את עם ישראל. תמיד חשבנו שנזירות היא פעולה וולונטרית, כפי שכתוב בספר במדבר. אבל עמוס מספר לנו, הוא משווה את הנזירים, בדרך כלל משווים אותם לכהנים, כאן הוא משווה אותם לנביאים ואומר, מיניתי נביאים ללוות אתכם, מיניתי נזירים ללוות אתכם, אבל אתם שוברים את הדברים. אף אין זאת בישראל נאום אדוני, ותשקו את הנזירים יין, והנביאים ציוויתם לא תנבאו. יש פה אמירה חזקה, אתם לא רוצים לשמוע. אז מה אתם אומרים לנביאים? אל תדברו, זה יקרה גם לעמוס, זה יקרה לנביאים אחרים. ומה אתם עושים לנזירים? אם הנזיר מזוהה עם איסור שקיעת יין, אתם גורמים להם לשתות יין, בזה לבטל את הנזירות שלהם. אתם לא נותנים לקדוש ברוך הוא להשמיע את קולו. אתם מסרבים, אתם נאטמים מפני הדיבור האלוהי שנאמר על ידי נביאים, או על ידי נזירים, או על ידי נביאים נזירים. גם זאת אופציה. והנה הוא עובר אל העונש. המבנה של ההפטרה זה עבר, סליחה, הווה קשה, חזרה אל העבר כדי להעמיק את החטא ולומר כמה אתם כפויי טובה, כמה אתם אינכם נשמעים לחסדי העבר של הקדוש ברוך הוא, והחלק השלישי שהוא כבר נבואה לעצמה אבל בהפטרה זה חלק מהסיפור, זה דברים לעתיד ותיאור העונש העתידי. אני דילגתי על פסוק אחד שאני עוד אדבר עליו בהמשך, דבר עליו, הנה אנוכי מעיק תחתיכם, מעיק זה עוק בערבית לעצור, אני עוצר אתכם כאשר תעיק העגלה מלאה לאמיר. עגלה כשהיא מלאה מדי, היא לא יכולה כבר לנסוע, היא נעצרת מכובד המסעות. והמטאפורה היא כובד החטאים, השבעה חטאים שהוא מנה קודם. הוא מתחיל לדבר, ועבד מנוס מקל. מנוס הוא מקלט, במקום שאליו נסים. הקל הרגליים במלחמה, תהיה קריסה במלחמה, ומי שרוצה לנוס לא ימצא מקום מנוס. חזק לא יאמץ כוחו, צל השנייה, וגיבור לא ימלט נפשו צל השלישית, ותופס הקשת, לא יעמוד בקרב, תופס, זה ביטוי שהרבה פעמים מדברים עליו בהקשר של מקצוענות, כמו תופס כינור ועוגב, או תופסי התורה לא ידעוני, זה, או אחוזי מלחמה, זה תיאור של מישהו מקצוען, לא, זה לא יעמוד לאנשי המלחמה, וקל ברגליו לא ימלא, ורוכב הסוס לא ימלא את נפשו, והצל השביעית, ואמיץ ליבו בגיבורים, ערום, ללא בגדים או ללא כלי נשק, ינוס ביום ההוא נאום אדוני. המבנה הוא מבנה שנע על הציר ומתאר חברה חולה וקריסה בשדה המלחמה. המצב שישראל נפלא, ישראל במצב טוב, נכון יש אשור בעולם, אבל המצב שישראל טוב גם כלכלית גם צבאית, והנה הנביא עמוס אומר דברים מאוד מאוד חריפים ואומר שהמצב הולך להישבר. אם היינו לומדים עמוס אולי היינו עוצרים כאן, אבל ההפטרה ממשיכה לעוד שני קטעים מאוד חשובים. הקטע הראשון הוא קטע דרמטי ביותר, חידוש גדול של עמוס שלא מצאנו כמותו במקומות אחרים. אומר לנו עמוס, שימרו את הדבר הזה כך בפרק ג', אשר דיבר אדוני עליכם בני ישראל על כל המשפחה אשר העליתי מארץ מצרים למור. רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, על כן אפקוד עליכם את עוונותיכם. יציאת מצרים, אומר עמוס, היא לא אירוע ייחודי לעם ישראל. מה שמיוחד ליחסים עם עם ישראל זה שאלוהים יודע אותנו, כלומר בוחר בנו, אבל האמת היא על כל משפחה, משפחה פה זה עם אשר העליתי מארץ מצרים. הדברים שאולי פה הם לא גלויים בצורה נחרצת נאמרים במפורש בעמוס פרק ט. עמוס בפרק ט אומר דברים באמת מדהימים. הלא כבני כושים אתם, כך בפרק ט. הלא כבני כושים אתם לי בני ישראל נאום אדוני. הלא את ישראל העליתי מארץ מצרים, ופלישתים מכפתור וארם מקיר. יש פה פסוק מדהים שאומר, אתם לא היחידים שהעברתי אותם ממקום למקום. אתם לא היחידים שהעליתי אותם, את ישראל העליתי ממצרים. את הפלישתים מכפתור, כולנו יודעים שהפלישתים לא נולדו כאן, הם הגיעו לכאן מיוון, קפריסין, קרטים, סרדיניה. אז בעצם אומר פה עמוס, אני עברתי הרבה עמים, עברתי את עם ישראל לכאן, עברתי את הפלישתים לכאן, ואת הארמים עברתי מקיר. אז מה מיוחד?
המיוחד הוא הברית, הידיעה, רק אתכם ידעתי. ועמוס אומר דבר נוקב, אל תשבו תנוחו על זרי הדפנה. להגיד שעם ישראל נבחר, זה להגיד על כן אפקוד עליכם את כל נבואותיכם. אלוקים דורש ממישהו בוחר. אל תחשבו, תגידו, השם בחר בנו, הוציא אותנו ממצרים, איזה נפלא. יש לזה משמעות, וזה מתחבר לנבואה הקודמת, שבה הוא אומר, אני הוצאתי אתכם ממצרים, ואתם לא עומדים בברית, לכן אתם תיענשו. הבחירה היא מחייבת בתנ"ך בכלל, ובעמוס בפרט, והקטע הבא, שמקוצר הזמן נקרא אותו רק בלשון קצרה, זה שבע הערות שהרעיון שלהם, זה שאלוהים מנהל את העולם. דברים לא קורים סתם, לא סתם אריה שואג וכו', לא סתם תוקעים בשופר, יש אויב, צריך לפחד, והצלע השביעית, אם תהיה רעה בעיר, ואדוני לא עשה, וכאן עמוס מפתיע עם צלע שמינית, וזה דבר שנקרא מספר מדורג, לפעמים אתה בונה איזושהי תמונה, ואז פורץ אותה, והצלע השמינית היא הנבואה, כי לא יעשה אדוני דבר כי מגלה את סודו אל עבדיו הנביאים. אריה שאג מי לא יירא, אדוני דיבר מי לא ינבא. אני חייב לנבא לכם לנבואתי, אתם לא תבלמו אותי. וזה מתחבר לנבואה בפרק ב', שבה ניסו למנוע מהנביאים לדבר, ועמוס אומר אני לא יכול להימנע מלדבר. פרק ח' הוא אומר לא נביא אנוכי, לא בן אנוכי, אני חייב לדבר, אתם חייבים לשמוע, אלוקים שלח אותי. אי אפשר לעצור את השם, אי אפשר לעצור את דבר השם. האמירה הזו שחותמת את ההפטרה במילים אריה שאג מלא יירא מחזירה אותי לפתיחה של עמוס, ששם הוא אומר אדוני ישאג, הוא בעצם חושף שאריה זה אדוני, אדוני ישאג מציון, יש פה איזה רמיזה שהשאגה של אריה היא שאגתו של הקדוש ברוך הוא וצריך להישמע לה. הקישור הזה מחזיר אותי עכשיו אל הפרשה, אל ההפטרה, באיזה קישור מעניין שאני רוצה להציע לכם. יש פה ניסיון לבלום את אלוהים, לבלום את הדיבור האלוהי לנביא. וזה בדיוק מה שאחים ניסו לעשות. כשאחים מכרו את יוסף, מחם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים, בקישור הדרשני, הם אמרו ונראה מה היו חלומותיו בלעג, ונראה מה היו חלומותיו. ניסו לבלום את החלום האלוהי בעזרת מכירת יוסף. ועמוס מתאר עוול, הוא אומר, צאצאי בית יוסף, מוכרים, מה שעשו ליוסף, עושים לצאצאיו, קחו אחריות, אתם לוקים בחטא שעשו כלפיכם. אנחנו יודעים את זה שהרבה פעמים הקורבן משמר את החטא ועושה אותו גם כלפי אחרים, מגלגל את הפשע גם לדור הבא. יש פה אמירה מאוד חזקה, יש פה אמירה נוספת, אי אפשר למנוע את דבר השם, אי אפשר למנוע את החלום שיוסף מקבל, ואולי יש פה קישור מרתק שככה אני רוצה להציע לכם. אולי כשעמוס אומר, ותשקו את נזרכם יד, אולי כשהוא מדבר שאלוהים ממנה את הנזירים לתפקיד דתי, מה שלא מצאנו בשום מקום אחר, אולי זו מסורת צפונית. אולי בצפון הארץ, בממלכת ישראל, היה תפיסה כזו שהנזירים הם נביאים, או שנביאים הם גם נזירים. אני פוגש את זה עם שמואל, שהרי שמואל, אמו אומרת, הוא נורא לא יעלה על ראשו, ושמואל שם, במשכן, בשילו, הוא נזיר, כהן, ואחרי זה נביא. ואולי בעצם זה יוסף עצמו. אני מזכיר לכם פסוק שאנחנו מכירים מדברי יעקב אבינו, כשיעקב מדבר על יוסף, הוא אומר, הוא לראש, תהיינה לראש יוסף, ולקודקוד נזיר אחיו. יש פה מסורת שיוסף בעל השיער, היה נזיר. אולי בעצם יש פה איזו מסורת נזירית, כהנית נביאית כזו, שהיא צפונית, ולכן היא לא כל כך מוכרת, כי ביהודה אולי זה לא היה נפוץ. אולי המילים עלי קרח, עלי קרח לאלישה, נובעות מהעובדה שאיך נראה נביא בעל שיער. אליהו, יש פה נביא קרח, זה לא נביא אמיתי. אולי יש פה מסורת צפונית, שעמוס מדבר עליה, שמנסים מהנזיר לשתוק, שמנסים מהנביא להשתיק אותו, בעלי הפטרה אומרים, רגע, ניסו להשתיק את יוסף, הנזיר, את החלומות של יוסף, את דבר השם, אבל אריה ישאג מי לא יירא. אי אפשר לבלום את דבר השם בעזרת טיפול בשליח, צריך להקשיב וגם להשתנות, וזה קשה.